שלום לכולם, מרחבא לג'מיע. אני רוצה להדריך אתכם, עשיתי לכם קובץ הדרכה איך להוריד אופיס 365 למחשב. אתם צריכים להקליד בשורת החיפוש באינטרנט בגוגל את הלינק הזה, או פשוט ללחוץ על הלינק הזה. אחרי שמקלידים ונכנסים לאתר, נותן לנו אופציה להתחבר דרך קוד ושם משתמש של משרד חינוך. אם שכחתם את הקוד והסיסמה, אתם יכולים להזדהות דרך תעודת זהות. את הקוד הזה קיבלתם מבית הספר. אנחנו נכנסים באמצעות משרד החינוך עם שם משתמש וסיסמה כמו שאמרתי לכם, או באמצעות תעודת זהות. אחרי שהמערכת מזהה אתכם, הנה לדוגמה, המערכת זיהתה אותי, אז צריך להגיע לכם עמוד כזה עם השם שלכם. האופציה היא, אופיס יופיע לנו כאופציה להורדה ולהתקנת מיקרוסופט אופיס. אני צריכה ללחוץ על המלבן הזה בצבע הכתום, ואז מגיעה לי האופציה להתחילו בהורדה. אני לוחצת כאן, וזה נותן לי אופציה לשמור את זה. אני צריכה לשמור את זה איפה שאני רוצה. כעיקרון זה יורד בדאונלודס, בהורדות. אני יכולה לבחור על שולחן העבודה, מסמכים, או איפה שנוח לי, ולוחצת על סייב או שמור, תלוי באיזה שפה המחשב. אחרי שהורדנו את האופיס למחשב, אתם רואים כאן איפה שהחץ, זה מראה לי שזה טוען, ושזה מתמלא, זה יורד למחשב. זה תהליך ההתקנה. כאן אנחנו רואים את ההתקנה אחרי שהורדנו את הקובץ למחשב, מופיע לי כאן פתח קובץ או אופן. כשאני פותחת את הקובץ זה כבר מותקן במחשב, וככה אני מתקינה את האופיס. זה לא קשה, כל אחד יכול להתקין את זה, ואם יש לכם בעיה בסוג הדפדפן, אתם צריכים לדעת באיזה סוג דפדפן אתם משתמשים, ולחפש את ההתקנה בהורדות. אם לא הצלחתם לדעת איפה נשמר לכם, אתם פשוט הולכים להורדות, לדאונלוד, ושם אתם יכולים לראות את הקובץ שהורדתם, ואז אתם מפעילים את זה. תודה.